הריון, טוב, אני אשים את זה פה. צהריים טובים. אני התחליף לסיסיה. אריק, אני לא אוהב את המילה מערך, כי מערך זה להסתער בצבא, אנחנו לא מסתערים, אבל כל אחד, אני מכון הלב. טוב, כמה מילות הקדמה על הסיפור הזה. גם אני יכול להתפאר בכנס. יש כנס עם אורל קיים שאנחנו מארגנים הפעם הרביעית, אתמול ביליתי פה 3 שעות, על פי, ועברנו על קרוב ל-100 אבסטרקטים. טוביה בנגל דיבר על יולדת והיריון, קיבלנו תקציר על למעלה מ-100 מושתלות לב. הריון, תוצאות הריון של למעלה מ-100 מושתלות לב, נתנו להם 10 דקות להציג את הנתונים. עד כדי כך אנחנו עמוסים. אז מי שרוצה ויגמור יעשה את הבחינה בבין הזוג שלו יכול לאפשר, סוף פברואר לאס וגאס, אחלה שכנס. טוב. המתמחה מסתיים. טוב, חבר'ה, יש לנו למעשה, הנושא של הריון זה נושא, יש לנו כמה נושאים שמולטי דיסציפלינריים, שהם אחר שהם רב תחומים, למעשה, אני קורא להם בעברית שיחה, הם נפלו בין הכיסאות. יש עוד נושא שקצת עכשיו לאחרונה, זה למשל קרדיו-אונקולוגי, יש קרדיו-נפרולוגי, מתחילים עכשיו כל מיני מולטי-דיסציפלינרים כאלה. הנושא הזה הוא ותיק, אבל כמות הידע בו היא די עלובה, ולמעשה יש רק גיידליינס אחד רשמיים, שפורסמו בספטמבר 2011. היה לי הכבוד להיות הסוקר של מדינת ישראל, האיגוד הקרדיולוגי שלך, אני די המללתי אותם, כי אני דרשתי די הרבה שינויים, ואחד מהם שנדבר ל-QTMI, אני שכתבתי להם את הפרק מחדש. אבל בואו, זה די נכון, ובואו נתחיל קצת סטטיסטיקות. מדברים על בערך 1% בין 0.2 על פרומיל של האימא שמסתבכת בבעיות קרדיו-וסקולריות. המספר עולה, גיל הנשים עולה, וגם אנחנו יותר טובים בהכנה. רופא בודד לא יכול לצבור ניסיון כי אין לו הרבה חולות. אין לנו מחקרים פרוספקטיביים. ופרופסור פרימרמן אצלנו במחלקה בוכה שברוב הגיידליינס קרוב ל-50% בהמלצות, כולל המלצות של קלאס 1, הם עם level of evidence C, פה אנחנו קרוב ל-100%. כי אין לנו randomized study כמעט בכלום, וגם הרג'יסטריז עד כה היו די עלובים. זה מאמר חדש שפורסם בחודש שעבר על ידי הולנדי בשם פטרונלה פיפר, והיא לקחה נתונים מאנגליה, ואנחנו רואים את התמותה. בהיריון סיבת המוות מספר אחת זה בעיות קרדיאליות, שבאדום זה הסיבות הקונגניטליות, בתכלת זה מחלת לב איסקמית, ו-acquired זה יכול להיות רומטי, זה יכול להיות קרדיומיופתיה וכדומה, או מיוקרדיטיס ששמעתם. יש קלסיפיקציה שנוהגים להשתמש בה, שהיא יותר לא נכונה מאשר נכונה, אבל היא קלה, יהיה לכם את המצגת, אני לא אעבור עליה. היא אומרת, 1, אין סכנה, 4, סכנה של מסע המלצה רשמית צריכה להיות להפסיק את ההיריון, 2, סכנה קלה, 3, סכנה בינונית. ופה יש גם, הם חילקו את המחלות, תסתכלו על זה, אני אעצור רק על הקבוצה הרביעית, והיא תופיע אחר כך, אני אגיד אותה פעמיים, אני אקריא אותה מפה ובעוד שיקופים. סביר פולמונרי הייפרטנשן נחשב רשמית לקונטרה אינדיקציה, למרות שבכנס שלנו יש רופאה ממילווקי בשם דיין סווייג שמציגה למעלה מ-40 נשים, שאף אחת מהן לא מתה וכמעט כל העוברים שרדו. אבל זה אומר שאתה מתאשפז בשליש השני, פרוסטגלנדינים, תרופות במהלך ההיריון, זה סיפור די קשה לעבור הריון עם אייזנמנגר או פולמונה היפרטנשן מסיבה אחרת. יש תמותה לא קטנה של אימהות ועוברים אם אתה לא נופל לידיים של צוות מקצועי.
על סביר left ventricular dysfunction אפשר להתווכח. המספר המקובל בגיידליין שהוא מתחת ל-20 או אני על 3-4, אבל כרגיל פה אנחנו יכולים להמליץ לאנשים, הן מצפצפות עלינו ועושות מה שהן רוצות. אז אני יכול להגיד לכם שכבר שרדתי הריונות בשלום של 25-30, אבל הסיכון הוא גבוה. אנחנו בעיקר מפחדים פחות ממיטרל סטנוזיס, שלפעמים אפילו אפשר לעשות בלון קומיצ'ורוטומי בהיריון, כי בעזרת אקו אפשר לעשות היום עם פחות קרינה, אבל עם בית הבלוקד הטובה אפשר להעביר את ההיריון לא רע. אבל האורטיק סטנוזיס, בעיקר סימפטומטי, זה אחד המצבים הבודדים שמפחיד את כולנו, כי היולדת עלולה גם למות מוות פתאומי. לא תמיד יש לנו את הלוקסוס של בצקת ריאות או יספיקה שיהיה לנו זמן להתאושש. מרפן, דיסקציה מתחת לגיל 40, כמעט כל הדיסקציות בנשים הן בהיריון, ומרפן זה הקבוצה הכי בולטת. בקריטריונים פה בדרך כלל, אם אנחנו יודעים האורטן מעל 45, אנחנו אוסרים על ההיריון בטרם נתקן את האורטה. והרחבה מעל 50, זה אפילו התוויה להפסיק את ההיריון. תראו, יש הבדל בולט כשמדברים על בעיות לב והיריון, לאיפה אנחנו שייכים. קנדה, SUNOSU מטורונטו, זה אולי המרכז הטוב ביותר בעולם היום לטפל בבעיות לב והיריון, מומי לב מולדים, זה אחד המרכזים המובילים בצפון אמריקה. 68% מהבעיות בהיריון ומחלות למולדות, נשים שבעבר לא שרדו, היום הן מגיעות לגיל מבוגר. מחלות נרכשות, הפרעות חשמליות היתר. במדינות העולם המתפתח, העולם השלישי, כגון ברזיל, 76% מחלות נרכשות, כולל שגה דיזיז, הקונג'ניטה זה 19%. קיבלנו, אחד התקצירים שקיבלנו להשגה, קיבלנו מרשות הבריאות בסרי לנקה. סיבות המוות בהיריון, גם שם זה בעיקר קרדיאליות, אין כמעט אף אחת עם מחלת לב קונגניטלית. זה קרדיומיופתיות, מחלות מסתמיות ואחרות. באנגליה, ראיתם, הקונגניטליות בירידה, אבל עדיין זה נתח מכובד. למעשה הדאטה הולך ומצטבר תודות לדבר הזה, אירופה זה רג'יסטרי שארגנו האירופאים, אבל משתתפות בו כיום 56 מדינות, אתם יודעים באירופה יש נדמה לי 51, יש מצפון אמריקה, אוסטרליה, דרום אמריקה. נכון להיום יש 147 מרכזים שמשתתפים, יש 3 או 4 בישראל, אני ארוץ מהר על הסיפור הזה. אין? לא הכלילו את כל הנושא של האריתמיות בלי מחלת לב סטרוקטורלית. נכון לשבוע שעבר יש יותר מ-4,200 נשים ברג'יסטרי, הם מכוונים ל-5,000 הריונות. אנחנו מישראל, כ-100 נשים מישראל נכללות ברג'יסטרי הזה. ובוא נגיד, נתנו להם במה די ניכרת, יהיו להם 7 הצגות בכנס שלנו, נראה מה יציב. אצלם עולם מערבי ברג'יסטרי 56% מחלות נרכשות, הנתח השני 32% מחלות ולבולריות. קרדיומיופתיות 7%, מחלת לב איסקמית 1.5%. תראו, לא יכולתי להתאפק ולהביא את הסימפטומים של יולדת רגילה. מיטב התלונות הקרדיאליות, ירידה בכושר הגופני, עייפות, קוצר נשימה, אוטופניה, PND, שיעול, פלפיטציות, סחרחורת, לפעמים סינקופה ואי נוחות בבטן. איפה נגמרת האישה הבריאה ומתחילה החולה? לא קל. אבל צריך להיות עם ראש פתוח, כי מה זאב, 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 לפעמים יש זאב. ועוד נמצא אחד לנורמלי, זה האישה הסיסטולית, שלמעשה אפשה תפקודית, היא בערב, היא יותר פולמונלית מאשר האורטלית, והיא בגלל עלייה של 30-50% בתפוקת הלב. המטיבי האוזן,
שומעים גם אישה דיאסטולית, והאוזניים שלכם, אם אתם שומעים דיאסטולית, זה פתולוגי. אל תתייחסו לדיאסטולית בתור נורמלי. כל שלישי דרך אגב, עד גיל 40 עשוי להיות נורמלי אם הוא לא בסטאפ של אי ספיקת לב או קרדיומיופתיה. מעל גיל 40 אין כל שלישי נורמלי. אז הם נמצאים של יולדת רגילה. ועוד פעם, הרשימה הרשמית, כפי שירצה את המאמר, הוא חדש לגמרי, הוא פורסם ב-European Heart Journal של הקבוצה ההולנדית. סביר, סימפטומטיק אורטיק סטנוזיס, מחלה קשה, בדרך כלל זה המייטרל, מסתם אטריו ונטריקולרי, הם מתשתמשים במינוחים של הרופא ילדים, מי שמתעסק במומי לב מולדים, כי אף פעם אתה לא יודע, חדרים מתאחים שם טרנספוזיציה, קורקטי טרנספוזיציה וכו', אז ככה קורה לזה. סביר פולמונרי היפרטנשן, סיגניפיקנט, ירידה ב-ejection fraction, ניה 3 או 4, מרפן, ביקספיד עם הסנדיק האורטה מעל 50, וסביר קואקטציה שלא תוקנה. כל אלה נחשבים קונטרה אינדיקציה להיריון. מה תעשו עם יולדת שהגיעה בשבוע 20? כנראה תגררו אותה עד ללידה. רק תעמדו ותשמרו עליה יותר טוב. תראו, לפני שאני הולך לדבר על הדבר הזה, אני רוצה לנצל לספר לכם על חולה שהגיעה אלינו ביום שישי בלילה. אישה בת 38, 10 ימים אחר הריון שלישי ולידת תאומים. זאת אומרת, 3 הריונות, יש לה 4 ילדים, בניתוח קיסרי. יום שישי בצהריים מתחילה להרגיש כאב בכתפיים, לחץ בחזה, קוצר נשימה. היא מגיעה לחדר מיון, שולחים אותה ליולדות, רואים היפוך T1 ב-AVL, לוקחים בדיקות דם, משפיזים אותה ביולדות. חוזר פרופונין high sensitive 0.05, זה חיובי אבל לא דרמטי, ושים עוד EKG והטים מתהפכים לחיבורי החזה. ואז קוראים לתורן שלנו, השעה קרוב ל-12 בלילה, והכאבים DD100 5.5, סטורציה באוויר חדר 93. הוא דבר ראשון רץ ועושה CT אנגיו, לשלול פולמונרי אמבולה שתקין והיא עוברת אלינו. באקו שאנחנו עושים לה, יש לה אג'קשן פרקשן 35-40 ותמונה קלאסית של בלונית של האפקס, שזה תקוצור. בשבת, מה עושים הגבר ביום ראשון? הטרופונין עולה מ-0.5, בשבת הוא כבר 1.5. הגברת נרגעת, אין כאבים, מה עושים? תקוצו בו, אישה בת 50, מה עושים? אישה בת 50 חדר ציטור, מה עושים עם הגברת בת ה-32? גם להגיד, תקוצו בו, חייבים לשלול מחלה קורונרית וכולי. בוא נגיד, אלפה לא, תמיד לא ציטור CT אנגיו, אבל מסכילה כבר חצפה, ולאן יש מכשיר לא הכי משוכלה, אין לו מכשיר כמו אפשר לצדק. יש לנו מכשיר של 64, היא חצפה כבר די הרבה קרינה. עוד פעם לעשות לה עכשיו CT אנגיו. עכשיו אני רואה אותה בשבת, הייתי קונה, לחץ לה 190 על 100, טכיקרדיה 110, ואז זה לא רע. נתנו לה דעת באמת הבוקר, היום כבר על 300 מטרופולות, ואייסים וכו'. אתמול בערב, עוד כדי להרגיע אותנו על איזה כיף בחזה קצת שונה שנמשך שעה, שוכבת, יושבת נינוחה, מה עושה? אחרי הקטע הזה נענה את התשובה. בואו נלך לתשובה הבאה. האמת? שהיה לי ויכוח די ניכר עם המחלקה שלי, רוב הצוות רצה חדר צנתורים. איזה שבועיים? מה? איש, שבועיים אחרי לידה. גם בכדי להגיד שהיא תקפצו, וחייבים לשלול מחלה קורונרית. סמיר, שמעתם הרצאה יוצאת מן הכלל מקודם של דוקטור אדרקר, פרופסור אדרקר, שהם למעשה ההכנה של מיוקרדיטיס זה ביוט. חבר'ה, בחיים מותר לכם גם להיות קלינאי. אבל אחרי שלילה אתם חייבים מבחנים. עכשיו בוא תראה, עכשיו אני רוצה להראות לכם מה יהיה המחיר של שלילת מחלת לב ישראל. אני החלטתי בהרצאה, וכבר עשיתי את זה גם שנה שעברה, יש איזה 2-3 מכם שחזרו, להתרכז בשתי מחלות. באקיוט MI בהיריון ובפריפרטום. בואו נתחיל עם הראשונה. אז דיברנו
א', זאת מחלה נדירה, בגלל העלייה של הגיל של האימהות, זה בכל זאת עולה. השכיחות היא די נמוכה, 3-6 נשים ל-100,000 הריונות, אבל זה פי 3, פי 4 בהיריון מאשר בנשים שאינן בהיריון באותה קבוצת גיל. גורמי הסיכון זה הקלאסי, יתר לחץ דם, עישון, היפרליפידמיה וגיל מתבגר, אבל יש כמה שמסומנים באדום שקשורים להיריון, והאקלמפסיה, הטרומבופיליה, זיהומים לאחר הלידה ודמם ניכר לאחר הלידה. אלה נחשבים לגורמי סיכון לאירוע כלילי חריף בהיריון. תראו, יש פה חבורה מיחילות, ומי שלא היה ביחילות, זה אחד מהמפעלים הכי מפוארים של פרופסור אריה רוט, זיכרונו לברכה, שנפטר לפני מספר חודשים, שיחד עם ידידי אוריאל קיים, שהוא היושב ראש של הכנס שסיפרתי, ואני הקוצ'רמן, שנינו היינו אצלו בהשתלמות, בלוס אנג'לס. הם אספו במשך 3 סדרות של נשים, לאף אחד אין מספיק נשים עם אקיוטי מים בשום בית חולים, אז זה מקרים קייס רפורט או סדרות של 2-3 חולות. אז זאת הסדרה הראשונה עד 95, זאת סדרה שנייה וזאת שלישית, זה לא אחת כוללת השנייה, כל פעם זה מקרים חדשים. ושימו לב, אני לא אקרא את הכל, הגיל הממוצע הוא 33, שלמעלה מ-70% מהאנשים הם מעל גיל 30, אנטריו רמאי למעלה מ-70%, באקסיס אנטריו רמאי הוא בערך 45%, זאת אומרת יש לנו שיעור הרבה יותר גבוה של אוטם קדמי בהיריון, ורוב הנשים הם לאחר מספר לידות. שאר גורמי הסיכון יש אפילו פחות מהרגיל, כי זה נשים צעירות. חבר'ה, אבל הדבר הבולט החריג בהיריון, שאנחנו בקושי רואים אותו לא בנשים רגילות ולא בגברים שהם אינם בהיריון, זה הסיפור הזה הדיסקציה. בסדרה של האחרונה שפורסמה ב-2012, לא לכולם היה לנו הדגמה של הקורונרים, אבל באלה שהייתה הדגמה של הקורונרים, ב-43% מהנשים המנגנון היה דיסקציה. וחבר'ה, זה לא רק דיסקציה ספונטנית. בערך ב-10-20% מהמקרים הצנתור עצמו עשה דיסקציה. זאת אומרת, נגיעה בעורק עם הצנתר, ועם הצנתר הכי מנוסה, השינויים ההורמונליים, זה דלקתי, זה פריך, עלולה לעשות דיסקציה. לכן, כשרצים פה להקדים בעורק כלילי, אנחנו עלולים לעשות נזק. אז שפה קפצו ואמרו צריך להדגים את הקורונה, וזה נורא נורא נחמד. אבל הגברת, אם עוקים קורונה רתקינים כמו שזה טאקו צובו, אנחנו עלולים להניק לה מתנה חדשה. אין תשובה מה נכון מה לא נכון, אבל כשאתה בא להחליט, תחשבו. תראו, זה מהסדרות שפורסמו, שהחשובות הן של אריה רוט ואלקיים, על סדרה אמריקאית ענקית עם למעלה מ-800 נשים, וזה אותם גורמי סיכון שאמרתי קודם לכם, השגרתיים ואלה הקשורים להיריון. זמן ההופעה הוא בשליש השלישי או בשבוע חודש ראשון לאחר הלידה, ושימו לב, צריך להתייחס בהסתייגות לנתונים הללו, כי אין פה מונה ואין פה מכנה. כי יכול להיות שאת המקרים הקלים לא תוכלו לפרסם. יכול להיות שתוכלו לפרסם את המקרים הקשים. יכול להיות שיהיו כאלה שהתעצלו ולא פרסמו. נכון להיום, ב-2013-2015, כ-60% מחולי הקורונה הרותמים זה נון-סטמי, וכ-40% סטמי. בסדרות שפורסמו פה, 75% סטמי, שיעור הרבה יותר גבוה של אנטריו רמאי, וזה נכון בהיריון. ואיך שאנחנו מסתכלים, הדיסקציה 40% למעלה משליש, הדברים הקלאסיים של הרשת, חסימה על ידי קריש, שיעור הרבה יותר נמוך. זה נכון, לא כולן צומתרו מיד. לפעמים הקריש הספיק להתמוסס ולא ראינו.
טאקו צובו, יש פה תיאור אחד, קיבלנו סדרה מברצלונה עם 34 אנשים בספרד של טאקו צובו, הם עושים רגע, המספרים כנראה הרבה יותר גדולים, אז המספרים כנראה יותר גדולים, ועכשיו שאנחנו יותר מודעים לסטרס קרדיומיופתי, כנראה שההכנה לא כל כך נדירה, כנראה גם מפוספס. והנה מי שלוקחים את שלוש הסדרות של אריה רוט ואוריאל קיים, אנחנו מדברים על 34% דיסקציה, טרשת 30% וקריש קלאסי רק ב-16%. כן. הדיסקציה זה סיבוך של הצנתור או גורם למים? לא, ברובן זה דיסקציה ספונטנית, אבל הייתי אומר מתוך ה-34% בערך אולי כ-10%, זאת אומרת רבע עד שליש מהדיסקציות זה תוצאה מהצנתורים. 70-75% זה דיסקציה שזה היה מנגנון ספונטני בגלל ההיריון, פוסט היריון שזה נגרם. זה יותר ספונטני, אבל הצנתור עצמו יש בו גם פוטנציאל בעיה. תראו, ניחא דיסקציה, תראו איפה הדיסקציות. אז יש לנו 56 נשים שיש לנו הדגמה של הדיסקציה, בדרך כלל בטרימסטר השלישי או בשלושת השבועות הראשונים. תראו, LAD 39 מתוך ה-56 וכמעט למעלה מ-40% left main. הצירקונפלקס וה-RCA הרבה פחות. תסתכלו על אלה ש- one vessel disease, left main ו-LAD בעיקר. two vessel disease, כמעט כולה מעורבות של left main ו-LAD. וגם ב-three vessel. זה לא איזה דיסקציה בענף מרגינלי או בדיסטל צירקופלקס. זאת אומרת, הדיסקציה הזאת עלולה לגמר. פה מצנטר טוב, בלית ברירה, גם ישים פה סטנט. אבל בוא נגיד, בכל מסתבך עם דיסקציה של left main, תחשוב טוב אם אתה רוצה להיות שם. לפעמים אין לך ברירה. מה קרה? לסדרות שפורסמו, למעלה ממחציתם היה ejection fraction מתחת ל-40. אלה כלולים בתוך זה, כרבע מתחת ל-30 ו-9% מתחת ל-20. שוב, יכול להיות שפרסמו את החולות היותר קשות, כי אין לנו היום מספרים כאלה באוטם. אנחנו לא מגיעים לשיעורים כאלה של LV dysfunction בסדרות רגילות של אוטם. והסיבוכים של האוטם, מספרים יותר גבוהים ממה שאנחנו רואים באותמים רגילים באקסיס, 38% אי ספיקת לב או קרדיוגנית שוק, אריתמיות חדריות 12%, תמותה אימהית 7% ותמותה עוברית 5%. ופה יש לנו בבולט, יש לנו אבל מגמת שיפור בתמותה אימהית מ-12% ל-5%, שיעור עצום של ניתוח קיסרי בכלל. כאשר יש לנו מצב לא יציב, הגניקולוגים לפעמים צריך לעצור אותם. ניתוח קיסרי כרוך יותר סיבוכים מאשר לידה רגילה. אבל כשהם מפחדים, ניתוח קיסרי. אבל מצד שני, בניתוח קיסרי אתה שולט. למשל, אחת השאלות שאנחנו הולכים לעשות, שיש לך מסתם תותח. איך אתה הולך לילד את האישה? אחת הסיבות לילד אותה בניתוח קיסרי, כי אתה מפסיק את הנוגדי קרישה לזמן קצר ואתה שולט. אם אתה תחכה ללידה ספונטנית, תשאיר אותה עם הסטם תותח ביומיים שלושה, אתה תמצא תרומוזה על המסטם. בפטל מורטליטי גם יש שיפור, אבל עדיין הוא משמעותי. ויש לנו פה כמה סדרות, הסדרה הישנה של אריה רוט ואוריאל קיים היה 20% ו-11%. בסדרה החדשה שלהם 7%, בסדרה האמריקאית הגדולה הגענו ל-5%. ופה יש לנו רג'יסטרי אמריקאי שהוא כבר מראשית שנות ה-90 של אוטם. ותראו, נשים מתחת ל-55, התמותה, הוספיטל מורטליטי באוטם היא 2.4%. זאת אומרת, בהיריון התמותה היא פי 2 עד פי 3 גם כיום עם תוצאות יותר טובות.
זאת אומרת, אוטם זה לא מחלה בניגנית, ולכן הקרדיו-וסקולרי ואוטם בתוכם זה אחת הסיבות, כמה שזה נדיר, זה אחת הסיבות לתמותה אם היית היום בהיריון. מהן ההמלצות? ACE-R וסטטין אסור לתת בהיריון כי הם טרטוגנים, מותר לתת לאחר הלידה, בדרך כלל אפשר די בביטחה גם להיניק איתם, אבל מחר שקצת גם עובר בחלב, בדרך כלל מי שלוקח את התרופות כבר גם לא מניקה. אספירין אפשר לתת, ואת האנטי פלייטלט אין לנו עבודות טרטוגניות, כן או לא, אנחנו נותנים. ההמלצות הרשמיות של האירופאים, וכמו שאמרתי, אין לזה שום ביסוס, חבר'ה, הכל סיב. ואני פה חלק מהם שיניתי לא את הקולים, כי זה בסוף הסכמתי, היה לי שם שיח ושיג איתם. לגבי סטמי, הנוהג הוא כמו אישה שאיננה בהיריון, עם כל הסיכון שאנחנו נסתבך פה בדיסקציה. לגבי נון-סטמי, גישה קונסרבטיבית, אלא אם כן חולה היי ריסק, בעיקר חולה בלתי יציבה. אם החולה אקטיבית בלתי יציבה, אין ברירה, אנחנו נלך לצנתר. אם לא, אנחנו נמתין. אם גרייס סקור, נכנס פה? יש גרייס, והם לקחו את הסקורים, אבל בוא נגיד, מי שכתב את הפרק זה איש אחד. בגדול, חולה שממשיכה להיות אקטיבית, מבחינת קהילה. בעיקר אם מראה לך איסקמיה, אבל ממשיכה עם התהליך האיסקמיה, אין ברירה, אתה לא לצנתר. אבל חולה שנרגעה, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה בטוח, אבל מקובל היום לנסות לסחוב 3 חודשים. אחרי 3 חודשים אתה רוצה לצנתר, תעשה מה שאתה רוצה. אלטרנטיבה טובה אם אתה לא שקט ואתה רוצה פלאק, לשלול פלאק, תעשה CTI. עונה הזאת, אם היא תמשיך עם כאבים והכאבים יהיו משמעותיים, אולי נעשה לה בכל זאת CTI אנגיו, למרות שזה לא פייר, מאות צילומי חזה פעמיים לחולה הזאת. אני... מה שהחלטנו שמחר אנחנו נחזור על האקו, ואם האקו מראה מגמת שיפור משמעותי כמו שרואים בטאקו צובו, CPK לא עלה בכלל, והטרופונים כבר ירד ל-0.04, אני פשוט אזמיר אותה פעם בשבוע שבועיים לראות את זיף פניה בלי הדגמת קורונה וזיף. מה? אופציה לעשות MRI, MRI אמור לא להדגים שום דבר בשריר הלב, אבל גם אוטם לא יראה כלום, כי לא עלו לה כמעט את זה. היא כרגע שוכבת בשקט, היא מתה ללכת הביתה, יש לה תאומים בה. יש לך אקו במפיס? יש לזה אקו במפיס. אין לנו אקו במפיס. מה? הגברת הזאת, כמו שאמר החבר פה, היא הייתה היום בת 50, לא בהיריון, אני רוצה הדגמה קורונה. אני הייתי נכנס לחדר טיפול, אני לא הייתי חושב פעם. אבל הגברת הזאת, אני מפחד שאני עלול עם הציטור שלי לפגוע לה בקורונה. הייתי עושה לה בשמחה CTI, אני יכול להיות שהיא הייתה שערי צדק שהקרינה מאוד נמוכה של 50 קילומטר, אני לא הייתי חושב פעם. גם שבועיים אחרי הריון היא באותה רמה הורמונלית בעייתית לדיוק. אני לא אמרתי שזה שקט, אני לא אמרתי, גם אם אני אשלח אותה הביתה, אני מתכוון לראות אותה אחת לשבוע. אני הולך להגיד לה, אם יש כאבים את חוזרת. חבר'ה, זה פה להכניס קליניקה, זה נורא נחמד להיות מרובה לשאול קורונרי. אבל אתם בחיים, החיים זה לא כתוב בסדר. גיידליינס, החולה שלכם הוא ליד הגיידליינס. אפילו שיקום קליני. תראו, אנטי פלייטלט, הגברת הזאת, לא נתנו לה שום פלאביק, שום דבר, נתנו לה אספירין. יש לה שומנים גבוהים, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אז נתנו לה את הרוטינה של פיתוח של עד השמונים. אז אמרתי, זה לא יזיק. אז היא מקבלת לי פיתוח, מקבלת אספירין, לא נתתי לה שום פלאביק. אם יש לה דיסקציה, אני לא חושב שפלאביק זה דבר טוב. מה? אספירין אני לא יודע. תראו, התחילו, לא יכולתי להפסיק הכל. ראו אירוע קליני חריף, נתנו את הפלאביק איכשהו עצר. חבר'ה, זה לא כתוב בשום מקום, אתם צריכים להפעיל שיקול קליני.
גם את הטבלאות של אריה רוט, האם זה בדיוק ישים לגברת עם התקוצובו? אולי. זה לא פרולקטין. אנחנו נדבר תכף על הפריפריה, אם אני צריך עוד מעט לגמור, יש לי 10 דקות, בואו קדימה. ההמלצות הרשמיות, כתבתי אותן יותר פשוט. סטמי ונון סטמי לא יציב, 1C לצנתר. נון סטמי יציב, שמרני, השמרני נגמר בערך אחרי 3 חודשים, אתם לא שקטים, אחר כך צנתרו מה שאתם רוצים. טוב, פריפרטו. ההגדרה הקלאסית של אדון רחימטולה ודמקי שאני ביליתי איתם, רחימטולה היה מנהל המחלקה של אורי אלקיים שאני ביליתי 2 בלוס אנג'לס, התפתחות היא ספיקת לב בחודש האחרון של ההיריון או 5 חודשים מאחריו, היעדר סיבה אחרת להספיקת לב וירידה בתפקוד הסיסטולי, היום מקובל מתחת ל-45%, בדרך כלל מודגמת באקו. היה ויכוח שלם, אורי אלקיים שלח מכתב לכל חברי האמריקן קולג' אוף קרדיולוגי, אני באתי לבקר ואספנו 123 נשים, ב-20% מהן היה קלאסי פריפרטום, אבל לוח הזמנים היה לפני החודש האחרון. אני כתבתי את המאמר הזה בצירקוליישן, אבל שמתי טור אל קיים ראשון, כי אותי לא הכירו. ואני כתבתי בצורה סרקסטית, זה נכון, זה באמת היה החודש האחרון להיריון, כי כשגילו את הפריפרטום בדרך כלל ילדו אותה מוקדם. אבל לא לזה התכוון המשורר. היה קרב שלם בסוף, הסכימו לפרסם את המאמר בתנאי שלאלה נקרא בשם מחלה אחרת, Pregnancy Associated Cardiomyopathy, האמת שזה שם יותר נכון, כי זה לא קשור, פרטום זה לידה, זאת מחלה שקשורה להיריון ולא ללידה, אז השם הזה יותר נכון, אבל עדיין השתרש הפריפרטום. לקח לנו עד 2010, ויש פה קבוצת עבודה ושרצה את המאמר, שעשתה פשרה מבחינת הזמנים. היא מחקה את החודש האחרון והגדירה לקראת סוף ההיריון והכוונה פה לשליש האחרון ובחודשים הראשונים בדרך כלל עד חצי שנה. וגם אז אתה לא בטוח כי לפעמים גם דיילטד קרדיומיופתי אחרים בגלל העומס מתגלים רק שם, אז אתה אף פעם לא בטוח אם זה משהו חריף מהיום, זה מה שנקרא subsequent פריפרטום שהיא עשתה בהיריון הקודם והובחן רק עכשיו, או של הגברת יש דיילטד קרדיומיופתי. ושימו לב, ההגדרה היא זה שפק שמתחת ל-45%, יש מקרים נדירים שזה יש לנו גם אי ספיקת לב עם דיאסטוליק דיספנקשן בלי ירידה בתפקוד הסיסטולי, אבל זה פרק אחר שבינתיים לא נכנסו אליו בכלל. השכיחות היא בערך 1 ל-3,000, זה סדרות מארצות מתוקנות, בעיקר מארצות הברית, אבל יש מדינות כגון האיטי שזה 1 ל-300 ודרום אפריקה 1 ל-1,000, והייתה תקופה בניגריה, היה אזור מסוים שהיולדת לאחר הילדה היו מוכרים את חבל הטבור, היו מוכרים בבוץ, לא יודע מה נתן הבוץ שם, אבל הם פיתחו שם פריפרטום כמעט בשיעור של 1 ל-100. אז יש הבדלים שלא יודע כמה גנטיים, כמה סביבתיים וכו'. השכיחות שונה, אבל מדינה כמו מדינת ישראל זה בערך 1 ל-3,000. בארצות הברית יש הבדלים במה שנקרא בין העדות השונות. בשחורים זה השכיחות הכי גבוה, 1 ל-706. בפיליפינים זה יוצאות הפיליפיניות. לעומת זה יוצא אסיה אחרים הרבה יותר נמוך, שוב שאלה, ויש שיפור מבחינת האפרוד, אני לא חושב ששיעור המחלה עלה פה, פשוט מאבחינים את זה יותר טוב, מודעים למחלה. איך מתבטאת המחלה? התלונות הן לא ספציפיות. סימני אי ספיקת לב וסימפטומים, ושוב זה יכולה להיות יולדת רגילה, ראיתם שגם ליולדת רגילה יש תלונות של אי ספיקת לב, אריתמיה, תופעות טרומבואמבוליות ולפעמים במקרה אסימפטומטי. יש לנו איחור בהבחנה של בערך שבועיים בגלל התלונות שהן לא אופייניות.
יש לנו חולה לפני כמה חודשים שהרופא התעקש שאין לה כלום, היא קרה באינטרנט ובאה לרופא ואמרה יש לי פריפרטום. חולה עשתה את ההבחנה. מה הם גורמי הסיכון מהסדרות השונות? זה מהסדרה שלנו. זה אמא בכל זאת מעל גיל 30, מוצא שחור, ולמעשה גורם הסיכון הכי בולט זה הריון, זה הריון תאומים. הריון תאומים בדרך כלל הוא 1% מההריונות. פרה-אקלמפסיה, ואני ארוץ מהר. תראו, כמחצית החולות הלב מתאושש מעל 50%, מחציתן לא. תמותה בסדרה של 182, סורל גולנד מקפלן הרחיב את הסדרה שאני התחלתי, 13% הסתפחו השתלה או לב, וככל שהפגיעה קשה יותר בהתחלה הסיכויי התאוששות הם קטנים יותר, וגם אצל האפרו-אמריקאים פחות מתאוששים. גם מבחינת העוברים יש יותר פגות, משקל מתחת ל-2.5 גרם, small gestational ויותר אפגר נמוך. וזה הסיבוכים, בעיקר מוות והשתלה. פר הגדרה זאת מחלה non-undefiable, הגדרה הייתה לא גנטית, אבל התחילו להופיע יותר ויותר תיאורים, הוצאתי לכם את הכל. יש מאמר יפה מקבוצה הולנדית שמצאה פגמים ב-DNA של הטיטין, ואחת האנשים המובילות בנושא הזה, היפיקר קליינר מהמבורג, טוענת שכשישית מהאנשים מפריפרטום אפשר היום לזהות מוטציות גנטיות. זאת אומרת, אנחנו בדרך כלל שיש אידיופתיק זה אומר שאנחנו לא יודעים, המספר ילך ויגדל. יש סיפור שלם של הבורמוקריפטין, הפרולקטין עובר, שהוא 23 דלטון, עובר חיתוך ל-16 דלטון, וזה עושה אפופטוזיס, פוגע בשריר הלב, פוגע במיקרו-צירקולציה, זה אחד המנגנונים. הברומוקריפטין מונע את השחרור, נותנים את הברומוקריפטין, את הפרלודל התרופה, זה השם המסחרי שלה, למניעת לקטציה, נשים שלא רוצות להניק או להפסיק את ההנקה. יש פה עבודה מדרום אפריקה, זה 10 נשים בכתום שקיבלו ברומוקריפטין ובכחול אלה שלא קיבלו, והיה הבדל עצום בתמותה. בניו יורק הארט אסוסיישן בכחול אלה שלא קיבלו, בכתום אלה שקיבלו, אבל בוא נגיד מספר כזה גבוה של 4% תמותה לא מקובל היום, זה רפואה לא טובה. אז היום המספר, אמנם זה פורסם בצירקוליישן, אבל היום אפילו קארן סליבה שכתבה את המאמר והולכת לתת מאמר סקירה לברומוקריפטין State of the Art בכנס שלנו, אמרה לי שהיא כבר, ההתנהבות שלה מהתרופה הזאת הולכת ויורדת, רק במקרים נבחרים, לא לכולם. ועוד נקודה אחרונה וזה אני אסיים את ההרצאה, מה אנחנו עושים בהריונות חוזרים. באותה סדרה של 120 ומשהו נשים היו לנו 44 נשים שהרו עוד פעם, למרות שההמלצה הרשמית הייתה לא להרות, ושלחנו את המאמר הזה לניו אינגלנד, למרות שהסטטיסטיקה הייתה על הפנים, לא היה שם סטטיסטיקה, ולמרות זה זה התקבל לניו אינגלנד. אז בגדול היה לנו 28 נשים שהלב התאושש מעל 50 ו-16 שלא, ואנחנו רואים בגדול שאלה שלא התאושש 25%, 44% פיתחו אי ספיקת לב, 25% נשאר וחלק נפטרו, וכשהוצאנו את אלה שעשו הפלות הגענו אפילו למובהקות סטטיסטית, 3 נפטרו מתוך הקבוצה שנשארה מתוך ה-12, שזה המובהק סטטיסטי. ההמלצה הרשמית היום, אלה שהלב לא התאושש נגד הריון, אבל כמובן הן לא מצייתות לנו. יש שיטה בעזרת אקו במאמץ לראות אם יש לך עולם מיוקרדיאל ריזרב, זה רופא אמריקאי מהיטי, כאשר האג'קשן פרקשן הראשוני תושש מעל 55% ואקו במאמץ הוא תקין עם רזרבה מיוקרדיאלית טובה, זה עובר בשלום. אוריאל קיים סיכם את הסדרה הזאת, ובגדול מי שהלב התאושש עדיין 27% חובות אי ספיקת לב בהיריון הבא, חלק לא מתאושש,
13% אף אחת לא נפטרה. אז לאלה אנחנו מתירים היום להירות, אבל בידיעה שזה סיכון מוגבר והן לוקחות את זה על עצמן. פה איזה נשים עם persistent LV dysfunction, כמעט מחציתה עם ספיקת לב, כמעט 40% ירידה נוספת ו-16% תמותה. לאלה ההמלצה הרשמית היא לא להירות, אבל פה ושם יהיו כזאת שתראה, אני אדלג על זה, זה לסכם בכתב מה שאמרתי, אני רוצה לגמור בסיפור הזה. קצר. עוד מקרה. ניתקתי אותו שנה שעברה, אז צריך לקרוא אותו, אבל זה מרתק. אישה, בחורה בת 36, כמה שבועות לאחר הלידה הראשונה, שמעו לה איפשה, לא היה לה תלונות, ומצאו תפקוד לב, ejection fraction 40, MR פלוס 1-2, התגרשה, התחתנה עם בעל צעיר, והיא באה אליי רוצה עוד ילד. טוב, אנחנו, עכשיו זה לא ברור בכלל, זה היה פריפרטום, כי לא היו תלונות בכלל. אקו במאמץ היה תקין, היא רוקדת אסימפטומטית, הריון שני, הכל הלך חלק, הייתה במעקב אצלנו בהלל יפה, עשתה מסיבת יום הולדת לבן שלה בגן, סחבה בקבוקים וכולי, התרגשה, קוצר נשימה, גודש קל, ירידה של ה-ejection fraction 30, MR פלוס 3, הגניקולוגים נכנסו ללחץ, נתנו לה טריאמצינולון להפשיל את העובר כדי לילד אותו, זריקה אחת של פוסיד, הכל עבר, ואחרי יומיים גירשתי אותה הביתה לפני שילדו אותה מוקדם. האקו חזר, ילדה בשבוע 39, לידה רגילה, ואז היא מדברת איתי על עוד הריון. אמרתי לו, הלו, תחכי, אני קצת להתאושש. מופיעה אצלי, אחרי כשנה, בשבוע השמיני להיריון, אסימפטומטית, בבדיקה רגילה, דופק לא סדיר, אני עושה אק"ג רגיל, יש רק קטעים של נון-סוספנדיטי. אני אומר לה, אלמתי צריך להפסיק את ההיריון. אמרתי, לא מוכנה. אמרתי, טוב, אז לפחות דפיברילטור. אמר, זה אין לי בעיה. אנחנו משקידים CRTD עם פלאג, והיא כזאת חתיכה עם מחשופים, הבאנו את הפלסטיקאי שיעשה צלקת יפה, ועשינו את זה בעזרת אקו כמעט בלי קרינה, והיא על גליסופרולול, קצת דיגוקסין, ברזל, אנחנו גם עוקבים עם ביו-אימפדנס, היא נעלמת למעקב, היא באה לביקורת של ה-ICD בשבוע 27, וחבר'ה, פה מה שאתם רואים זה קטעים של VF. לגברת יש המון non-sustained VT, 10 אירועי VF שנמשכים 19 עד 40 שניות, קיבלה 5 מכות חשמל, שאלה את הידה שמשהו לא מצביתה. כנס הקודם היה בוונציה, שמתי את שני מאורות הגדולה, אחת מטורונטו ואחת קארול וורן, שהיא מהמיו קליניק שהיא כותבת את הגיידליינס ואת הפרק שבהיריון בברמבה, הראיתי ואמרתי, מה את עושה? שמו איזה סיוק, מסתכל למטה, וקארול וורן הייתה המצב ואמרה, כלום, לא יודעת. מה הייתם עושים? 27. מה? אני חושב, צריך להציג את זה, להגיד לך שזה צריך הפלה. אתם מכירים בצבא, היו קוראים לזה פרש או צלש. מתברר שהיא לא לקחה בכלל את התרופות. אמרתי לה, את יודעת מה? בואי ניקח את הקרדילוק, תבואי שבוע הבא. היא חוזרת שבוע אחרי זה, היו שניים שלושה קטעי נון-סוסטנטי, נעלמו הגיפים, נעלמו אחרים. אחר כך שלחתי אותה בסוף לתל אביב ושלחתי אותה לסמי ויסקי. סמי ויסקי בכלל התעסק עם התכנות של הקוצר, הוא אמר לא בסדר, חלק מהוויאט אתם עשיתם עם התכנות של הקוצר. לא משנה, ידע בשבוע 40 ידע רגילה לא חרתי. זהו, תודה רבה.